טוב חברים, בואו נתחיל, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר, וכל כך יוצא באלו, יאללה, שתמו נשאר לנו דבר אחרון בסמסטר הזה לעשות, ואז דבר הקטן הזה שנקרא מבחן, כן, אבל זה קורא לסמסטר עצמו. אנחנו כבר עכשיו מסיימים. קומי? מה? לא, עובר עוד כמה תהליכי המסע בדרך, לא רציתי לראות את זה. זה כזה, אתה זיקים בה עם החולצה הזה על הפנים. לא נבאש, עוד את כל הסטודנטים וזה. ממשיכים גרפים? מה זה? גרפים. רוצה לספר? רק אם אתה מסכים. רק אם זה מוריד חומר. אין לך מוריד. מגיעים עצמו? לא, למדנו בסמסטר כזה. אני יודע, היה מאוד כיף, את רוצה עוד פעם? לא, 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 יש כמו... הוא עשה את זה אבל בשיעורים הראשונים. אז אני אצלם... טוב, בכל אופן, אז לא, אין... זה לא היה אחיד, גם לא בצחוק. אנחנו צריכים לעשות שני דברים היום, ולצערי, אמרתי גם ליפית, צריך לעשות דברים עם יוג'ין לסמסטר הבא. יש יותר מדי... לדעתי, לא טונות, אבל מעט יותר מדי עם חומר הם רוצים להספיק להסביר כמו שצריך. יש מעט מדי? יותר מדי. וואה, אתה יודע שאתה מדי. באמת? באמת? מה? אני משהו שאני כאן לי כבר. קשה, מתעסק. אני מזה מלא זמן. אני לא רק שמדבר. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשיג את החומר, ואז הוא... תוכלו, תהיו אמורים של שמות של דגים, לפתור את הרגלים, אבל אני לא צריך להוכיח את המשפטים כמו שצריך, למרות שאני חושב שמשפטים בסך הכל יחסית מעניינים. וגם השאלות שאנחנו נשאל פה הן שאלות יחסית מעניינות, שאפילו לא שאלתם את עצמכם מדי פעם. אני חושב פה כותרת, יש לנו שני סוגים של גרפים, שאנחנו צריכים לדבר עליהם היום, אחד של אוילר, לא דיברנו עליו איזה שלושה שבועות, חברים כבר... זה שוט אוילר, נכון? וגם גרפים של המילטון. המילטון? לא, יש לו סיפורים אחרים להמילטון הזה, אולי נספר. בכל אופן אנחנו נדבר על גרפי אוילר, לאחר מכן נדבר על גרף המילטון, ואז נחזור טיפה לגרף אוילר. עם הידע שצברנו על גרף המילטון. השאלה שאוילר והמילטון, השאלות ששואלים הן שאלות מאוד אינטואיטיביות, שאלנו אותן כבר שדיברנו בזום לפני שבועיים, בהינתן גרף, כמה טוב ואיזה כיף, האם יש מסלול שעובר על כל הצלעות? קראו שמסלול לא עובר על אותה צלע פעמיים. שאלים אחרות, האם אפשר לעבור על כל הצלעות בדיוק פעם אחת? בסדר? כמו באיזה צורה, הציור הזה של ה... אז... הציור של הפעמיים. כן. בואו נבר לצייר את זה, ונתן גרף, האם קיים מסלול שעובר על כל הקודקודים בדיוק פעם אחת, במילים אחרות, על כל הצלעות, סליחה, קודקודים זה המילטון. עכשיו אמרתי, נתחיל עם הצלעות. על כל הצלעות, בדיוק פעם אחת. על כל צלע. הכי מדויק יותר. אז זה גרף אוילר, זה ההגדרה שלו. כן, ומילים אחרות, מילים אחרות, האם, כבר אני אגדיר בדיוק מה זה גרף אוילר, בסדר, זה הגרף. האם אפשר לצייר את הגרף ברצף אחד? האם אפשר לצייר את הגרף? מבלי לחזור על צלעות פעמיים, או כמובן להרים את הטוש מהלוח. זה עם הבית, בלי. למשל, כן. אז האם אפשר, תנסו ביחד, כל אחד לחוד גם, האם אפשר לצייר את הגרף השלם K4, ככה בבד אחת, בלי לחזור על צלעות, בלי להרים את הטוש מהלוח, האם אפשר לצייר את הגרף של הבית, ומה לגבי הבית עם ה-X? בית כזה בחולון היום זה לפחות הפנקים. לא טוב מהמעונות. תנסו, תפרו לי אם הצלחתם. כמובן זה שלא הצלחתם לומר שזה לא אפשר. את הימני אפשר. את הימני אפשר. את הימני והאמצעי אפשר לפסק. את הימני אפשר. אפשר, כי אתה לא מכיר את ה...
איתכם אני רק... אז אנחנו צריכים להגדיר איזה דברים פורמליים, ואז ננסח משפט שוב, כמו שאני אומר, משפט שלו, אין לנו מוכנה להוציאה, שיאפשר לנו להחליט באופן די מדויק האם יש מסלול כזה. אבל אני רוצה לחדד מעט יותר. אז אם כן, איפסו מה שנקרא. גרף נקרא גרף אוילר, אם הוא מכיל מה שנקרא מעגל אוילר. מה זה מעגל אוילר? מעגל שעובר על כל צלע פעם אחת בדיוק. מסלול נקרא מסלול אוילר, אם הוא עובר על כל צלע פעם אחת בדיוק. יש לי מסלול, יש לי משהו יותר טוב שזה מעגל. לא, מעגל מתחיל ומסתיים באותה הנקודה, המסלול יכול להתחיל בנקודה אחרת מזו שבה הוא מסתיים. אז מסלול אוילר הוא מסלול שעובר. על כל צלע בדיוק פעם אחת. עכשיו הבעיה הונחה לפתחו של אוילר שהוא חי במאה ה-18, ובסך הכל חלקכם מכירים את הסיפור, יש גם ציורים שזה נראה לי בבניין ה-8. הייתה עיר, אני לא יודע מה שמה היום, אז קראו לה קניגסברג, והעיר כאילו מבריאה מאיזשהו... כן, איזשהו נער שמחלק את העיר לכמה חתיכות, ובין החתיכות יש קשרים שונים. אני לא זוכר בדיוק את המבנה של העיר, הרבה זמן לא הייתי שם במרכאות, אבל אני אגיד איזשהו משהו כזה, בסדר? יש פה שני קשרים, ופה יש איזשהו גשר אחד, פה יש איזשהו שלושה, נערים. ותמיד כזה שיחקו משחק, ומסור משחק כמו שאתם אמרתם, אפשר לשחק משחק עם ה-X וזה, האם אפשר ללכת ככה בכל החלקים של העיר, על כל גשר לעבור פעם אחת בדיוק? ידעו, לא ידעו וזה, עד שבא, הביא לחזור על הגשרים וכן הלאה, עד שבא אוילר ובטר את הבעיה, אני לא זוכר מה, איך נראתה העיר, אז אני לא יכול להגיד לכם מה היה הפתרון, אבל אני כן יכול לספר לכם על המשפטים של אוילר, שקובעים באופן מרשים, זה יחד עם מודיקה, באופן של אם ורקים, האם יש בגרף מעגל סלש מסלול שעובר על כל הצלעות בדיוק פעם אחת. אז בואו למשפט הזה, נקרא גם משפט אוילר. באיזה מילה נתחיל? לא, לא כל דבר זה ככה. וואלה, איזה הציור שלך די קרוב למקום שאתה... מה זה? זאת אומרת, הציור שלך די קרוב למקום. הציור שלי זה המקור, בטח בעברית, סומך על זה. היה לי חבר, קודם כל שבוע נכנס מהאיפי אחר, ללכת של הפועל, כותב כל שעה חמש, אתה יודע מה? מקום אחד שהוא מוחקים את זה, אין לו לסמוך שם. בכל אופן, אני רוצה לטעון א', מתי יש מעגל, וב', מתי יש מסלול. כשאני אבדיל, כמו שאתם יודעים, שאם אפשר אז אבדיל, בין מעגל ש... מסתיים באותה נקודה שלא התחיל לבין מסלול שבכלל לא מסתיים בנקודה אחרת. אז דבר ראשון, א', G הוא אוילר, כלומר, לפי איך שהגדר לי כאן, מכיל מעגל אוילר, אם ורק אם כל הקודקודים מדרגה זוגית, וכמובן G קשיר, זה לא מינוס אחד, בריאה עם הקף, ג'י קשיר, הרי אם הגרף הוא לא קשיר, נחמד מאוד שכל קודקודים דרגה זוגית, שהוא כולם אפס, כן? אין בכלל מסלולים, אבל אם הוא קשיר וכל הקודקודים דרגה זוגית, אז הוא אוילר, זה כאילו הכיוון המעניין. רוצים לדעת בינתן גרף, האם הוא אוילר, כן או לא, אם אני יכול לחסות כולם מפעם אחת, בלי לחזור על עצמי, בלי לבזבז משאבים יקרים, אז צריך שיהיה קשיר וכל הקודקודים דרגה זוגית. אבל גם כיוון הפוך נכון. אם אתם יודעים שלכם גרף שהוא אוילר, מסתבר שכל הקודקודים הם מדרגה זוגית, וכמובן שאם אני יכול לעבור על כל הצלעות באותו מסלול, אז הגרף יהיה קשיר. לפני שיש לנו מצליף בית, אני כבר רוצה להעיר, נעשה כמובן דוגמה או שתיים עוד מעט, אבל לבדוק האם הקודקודים מדרגה זוגית, זה לא כזה מסובך, רואה מה קודקודים.
אבל האם גרף הוא כשיר או לא, אז דיברנו בעריכות רבה על הקשירות. אבל תכלס, עצם השאלה, בהינתן גרף, איך אני יכול לדעת, עזבו לבדוק אלגוריתמית, לדעת מתמטית, איזשהו משפט שיאפשר לי לקבוע האם הוא כשיר או לא, אז אין לנו משפט כזה. בפועל, כאילו, למרות שדיברנו בעריכות רבה, לא מעט זמן על הנושא של קשירות, כבר, לא יודע, 7, 8, משהו כזה, קצת פחות, 6, 4, שעות אקדמיות. אין לנו משפט שאומר, שמע, עזבו עיוורעקים, שעיוורעקים יכולים לזה, בחינות יחסית נדירות במדבר המתמטי, אם הגרף הוא ככה וככה, אז הוא קשה. אבל אלעד, כן. פה יש דרגה יותר מברכים אני שציירת בדוגמאות, כן. יש דרגה 3. נכון, 2. וזה כן אפשר. לעשות מעגל? לא מעגל. אז רגע, קודם כל א' זה מעגל, זאת אומרת שאני גם בי, מדבר על מסלול. אבל קודם כל דיברתי על מעגל, אז אני שב ואומר, אנחנו נדגים בקטנה את אוילר, אבל נעבור להמילטון, ועל הדרך בין היתר מה שנקרא, המילטון יאפשר לנו, במקרים מסוימים, לקבוע שגרף הוא קשיר. ואז נהיה יותר חכמים בהינתן גרף, האם הוא קשיר או לא, וכמובן לא ציור, ציור ישר רואים, כן, גרף כזה יותר כמודל מתמטי, ואז נוכל לחזור להדגים דוגמאות מעט יותר מעניינות על אוילר. לכן כמו שאמרתי לפני 10 דקות, אנחנו מתחילים באוילר, עוברים להמילטון, ואז נחזור חזרה שוב גם לאוילר, ונוכל לעשות דוגמאות יותר מעניינות, כי אני יודע לקבוע באופן יותר טוב, לא מצוין, אבל יותר טוב, האם גרף כזה או אחר הוא קשיר. מה לגבי המסלול? אז פה אני מוסיף את ו' G מכיל מסלול אוילר. אני מוסיף בסוגריים, כן, שאיננו מעגל, כלומר כזה שמסתיים בנקודה אחרת מזו שבה הוא מתחיל. G מכיל מסלול אוילר, אם ורק אם יש בדיוק שני קודקודים מדרגה אי זוגית, כל שאר מחר בתים מדרגה זוגית, וכמובן ש-G יהיה קשיר. שוב, זה שיש קודקודים מדרגות זה נחמד, צריך קודם כל התכנות למסלול שעובר על כל הסלעות ברצף אחד, אז הוא צריך להיות קשיר, ושוב אותה הערה לקשירות תחזור גם בסעיף הזה. לכן בדוגמאות שלנו, אף אחד מהגרפים הוא לא אוילר, כבר נצא אולי אחד שהוא כן, אף אחד מהגרפים הוא לא אוילר, כי בכל אחד מהגרפים יש לפחות קודקוד אחד שדרגתו איננה זוגית. בגרף השמאלי, K4, אפילו מסלולה, כן, בגרף השמאלי יש כבר 4, לא רק 2, יש 4 קודקודים מדרגה אי זוגית, ולכן הוא לא אוילר ולא מסלול אוילר, בואו שאני ארשום את זה. ב-K4 יש יותר משני קודקודים שדרגתם אי זוגית, ולכן הוא לא אוילר ולא מכיל מסלול. שוב, כשאני אומר גרף אוילר סתם, הכוונה היא מעגל. K4 זה הבית עם האי? לא, K4 זה השמאלי. 4 קודקודים, כל הצעות אפשרות ביניהם. אפשר לתת להם שמות, מי זה K4, K3, K2? לא, לא, שוב, K4 זה סימון שאנחנו מכירים כבר כמה הרצאות, זה הגרף עם 4 קודקודים, וכל הצלעות שאפשריות ליצור שם, ולא מכיל מסלול אוילר. בשתי הדוגמאות האחרות שלנו, תראו שאני לא משקר כשאני מסתכל על הדרגות, יש בדיוק שני קודקודים מדרגה אי-זוגית, בבית האמצעי זה פינות הגג, ובבית הזה זה הבסיס. למה? זה הבסיס? למעלה יש לך... כן. יש לך 4 קודקודים. לא, למה? צריך דרגה אי-זוגית. יש לך רק... השמיץ. השמיץ מחובר לשניים. נכון. וזה מחובר לארבעה, לא? אה. 1, 2, 3, 4. אז בשתי הדוגמאות האחרות יש בדיוק שני קודקודים מדרגה אי זוגית, ולכן גרפים אלו מכילים מסלול אוילר, אך הם לא מכילים מעגל. שוב, להגיד מה מכיל או לא מכיל מעגל, לא, זה פשוט להגיד הוא האם אוילר. אז הם לא אוילר. אפשר רגע, ההמשך, זה המשך של ב' מה שקוראים? לא, זה מסקנה מהמשפט בכלל. אפשר להסביר שוב את ב'? ג'י מכיל מסלול אוילר שאיננו מעגל, זאת אומרת משהו שלו... שמתחיל ומסתיים לא באותה נקודה. יש לו בדיוק שני קודקודים מדרגה אי זוגית, הוא כן קשיר. לא, בלי קשר הוא חייב להיות קשיר, אלא שני תנאים. זה
עם זה וגם זה, אם ורק עם זה. זה ועד, במה חיבור. וזה מוכיח לי שאני יכול בעצם לעשות, ליצור מסלול סגור בגרף, אני יכול לצייר אותו בלי להרק שאתה... כן, שוב, סגור, בראש מזה מעגל, כן? להתחיל ולסיים בנקודה אחרת. זה מה קורה אם יש לי, כמו שני אלו, שני קודקודים, מדרגה היזוגית, אתם רוצים לעשות לצייר בעצמכם. זה להתחיל ולסיים בנקודה אחרת, כאשר אני יכול לצייר את כל הגרף. עוד פעם, אחד אחד, מה? אני יכול לצייר. אני מתחיל מנקודה אחת, נסיים לנקודה אחרת, אבל יצרתי את כל הגרף. בבת אחת, כן. מה אתה אומר? למה זה מדרגה איזו? פה שניים מדרגה שלוש. שניים מדרגה ארבע, וזה מדרגה שתיים. יש פה בדיוק שני קודקודים, שהדרגה שלהם היא איזוגית. שוב, למה המשפט נכון? לזה אנחנו לא נכנסים לנו כאן. ידעת, מה שרשמת בסוף, הם אינם... גרף הוא אוילר. שוב, גרף הוא אוילר. חושב בפשטות. כוונה שהוא מתחיל מעגל. אז זה אומר שכאילו הם לא הגרף אוילר, אבל כן מתקיים המסלול. יש מסלול? כן. בואי נסתכל על הדוגמה שבה הגרף הוא כן אוילר. צריך שכל הדרגות תהיינה זוגיות והוא יהיה קשיר, אז כמובן שמעגל עובד, אבל זו דוגמה קצת פרימיטיבית. אפשר לעשות K5 למשל. חמישה קודקודים שכולם מחוברים אחד לשני, מה שהופך אותם להיות בדרגה 4. אפשר לקרוא לקודקודים גם בשמות. גרף שלם לך? כן, K5. 5 זה נקרא שלם? לא, זה K נקרא שלם. מה זה אומר? 5 קודקודים. שואב. מה זה אומר K5? מה הוא מסמן? 5 קודקודים. שכל קודקודים, אז בגרף K5... יש את כל האופציות. כל הדרגות הן זוגיות, כולן זה 4. ולכן הוא אוילר, כלומר מכיל מעגל שעובר על כל צלע פעם אחת בדיוק. מישהו רוצה לתת דוגמה למעגל כזה? לרשום מפורשות המעגל, V1 הולך לי לצייר את המעגל הזה שמתחיל ב-V1 נגיד, מסתיים ב-V1 ועובר על כל צלע בדיוק פעם אחת. V1, V2, V4 V1, V3, V4, V2. כן, מן הסתם, המשפט הוא פשוט כן. ואני עושה ככה, בסדר? V1, V3, V5, V2, V4. בעיקרון, אם אתה מוציא כאילו, כמו שאמרנו שאתה משנה את איך שאתה רואה את הסידור ביניהם, כאילו למשל את V2, כמו שאמרנו, להוציא אותו בין V4 ל-V5, אז זה יהיה פשוט מעגל סגור, כאילו מעגל רגיל. בסדר, בוא נרשום מה שנראה לי, ואני אומר תכף, אתם מציעים. קודם כל לעשות את המשולש החיצוני, את המחובש, סליחה, החיצוני. שימו לב, אין לי בעיה לעבור על אותו קודקוד 20 פעם. בסדר, הרעיון זה לעבור על הצלע. פעם אחת בדיוק, אז אני כאילו עושה את המחובש, חוזר חזרה ל-V1, ואז עושה את הכוכב הזה של השטן שם בפנים. V1, V3, V5, V2, V4, ושוב פעם V1. כמובן אפשר ליצור... לסדר את ליצור מעגלים אחרים. פה V1 היה נקודת המרכז, עשיתי הקפה כזאת ואז הקפה כזאת. וכמובן שזה לא מוכיח או לא... משפט תמיד נכון. שוב, אנחנו לא מוכיחים אותו הרגע בזמן שיש לנו. גרף אוילר, כלומר, מכיל מעגל שעובר על כל הצלעות, בדיוק פעם אחת, חושבים שחזור מילה פעם לפת לי. אם ורק אם, כל הדרגות זוגיות וכמובן שיהיה קשיר. תקשיבו את המערכות, נוכל לקחת סיפור. עוד מה יחזור מיליון שם? קודקודים. V1 פה, V3, פה הרבה קודקודים, כולם לפחות עופים פעמיים. כן. מן הסתם, הרי אם אני עובר על כל הצלעות, כל צלע מחוברת. לפחות זה, כי הדרגה של קודקוד היא לפחות 2, אין מה לעשות, אם הוא קשיר ומסביב. אז הוא כן גרף אוילר, ובאחרים היה רק מסלול אוילר. כן, ואחד מהם בכלל לא היה קוד. לא היה רק. סופר כמה דרגות הן. אי זוגיות, עם 0, אז וויילר, עם 2, אז הוא מסלול, כל השאר. לא טוב. כאילו, טוב לי מאוד, פשוט לא וויילר ולא זה. פשוט זה שאלות נוספות, חברים. אני אומר למושג של גרפים של המילטון, שגם הם שואלים שאלה בסיסית, אבל מכיוון קצת אחר. אני רוצה מסלול, או כמובן נתחיל גם עם מעגל. שעובר בכל קודקוד פעם אחת בדיוק, קראנו לזה מעגל פשוט לפני כמה זמן, כמובן אחד כזה שעכשיו אני רוצה שיעבור בכל הקודקודים,
מעגל מן הסתם עובר בכל קודקוד פעם אחת, והקודקוד שמתחיל בסוף עובר בו בעצם פעמיים, אנחנו צריך לחזור עליו בסוף. אז יהי זה תמיד נחמד, G, B, פסיק E, גרף. G נקרא גרף המילטון, או בפשטות המילטון, אם הוא מכיל מעגל המילטון. מה זה מעגל המילטון? מעגל שעובר על כל קודקוד בגרף פעם אחת בדיוק, למעט קודקוד ההתחלה שמופיע גם בסוף. למה? לא צריך לעבור על כל הצלעות, על כל הקודקודים. למשל, ה-K5 הוא בפשטות המילטון, אפשר לעשות כזה מעגל חיצוני, או הכוכב הפנימי, לא משנה, לעבור על כולם פעם אחת. כן, K5... למה? אתה נגיע אבל בפרופקוד מסוים כמה פעם. למה? שוב, צריך לעבור על הקודקודים. עכשיו הצלעות לא מעניינות אותי. לא רק פעם אחת, כמה שאתה רוצה? לא, פעם אחת על כל קודקוד, חוץ מהתחלה לנסה. כן, כל קודקוד אני חייב לגעת בו, אבל כמה פעמים שאני רוצה? לא, לא. פעם אחת בדיוק. לא כמה פעמים. נו, אז פעמים שם בזה, אתה עובר עליו כמה פעמים? למעט קודקוד. לא, כל קודקוד. זה לא מעגל המילטון, זה מעגל אוילר. עכשיו יש משהו אחר. כן. והנה זה. אתה אמרת על המחומש הזה, שהוא המילטון. נכון. אבל אתה נוגע שם בקודקוד כמה פעמים. למה? הנה, נגעתי כל אחד פעם אחת, עברתי על כולם. רק במחומש, רק במחומש. רק במחומש הוא רק בכוכב. בחיצוני. אני לא צריך לעבור על כל הצלעות. לא, הגרף עצמו מכיל את כל הצלעות. לא הבנת אותי. אתה מדבר גם המפנים וגם הבחוץ, זה כל זה המילטון? לא, הנה, רשמתי, רק הבחוץ. לא, סבבה. זה מה שאמרתי. זה לא המילטון. עם המשולשים בפנים. לא, זה כן הבנתי מה אתה אומר, זה כן המילטון. למה? אתה נוגע בו כמה פעמים אבל. נגעת בכל הקודקודים, אתה לא חייב. השאלה היא לגבי הגרף. האם בגרף יש מסלול שעובר על כל קודקוד פעם אחת בדיוק? אני לא חייב לעבור על כל הצלעות, זו כבר שאלה אחרת. אוקיי, אז אמרתי, אתה עובר פה פעמיים על אותו קודקוד. למה? רק התחלה והסוף. אם אתה עושה את כל ההיקף, ואז אתה עושה את המשולשים בפנים. אני לא עושה גם את המשולשים בפנים. אז זה מה שאני שאלתי אותך. אבל הם חלק מהגרף. זה לא שהגרף עכשיו, כפי שהוא מצויר ככה, הוא לא המילטון. הוא כן המילטון. הגרף הזה, כפי שהוא מצויר ככה עכשיו, מכיל בתוכו מסלול, ויש שם כמה כאלה, שעובר על כל הקודקודים פעם אחת בדיוק. זאת אומרת, אתה יכול גם לקחת מסלול מבפנים, ולעשות זיגזגים, העיקר שלא... העיקר שאני עובר על כל הקודקודים כל אחד פעם אחת. ולכן אני שב ואומר, שימו לב טוב למה שאנחנו רושמים. צריך להכיל מעגל המילטון, לא צריך להיות כולו המעגל. זה לא משנה אם הגעתי דרך המחומש או דרך הכוכב, העיקר הגעתי לכל המחומש. איזה שאלות נוספות? עכשיו, אפשר להגדיר גם כמובן מסלול המילטון. בסדר, אז באופן דומה... מסלול המילטון... יש מכיל יותר ממסלול המילטון אחד. כן, הוא גם מכיל יותר מאוילר אחד, זה לא... לא בעיה. הוא מסלול שעובר בכל קודקוד פעם אחת בדיוק. וכמובן מסתיים נקודה אחרת זו שבה הוא התחיל. גם זו שאלה מאוד מעניינת, כן, רוצה לעבור באוסף נקודות מבלי לבזבז משאבים, איך אני עובר בכל אחת מהן פעם אחת בדיוק, או אני רוצה לחזור לאיפה שהתחלתי, אני עושה מעגל כזה, אבל
בניגוד למקרה של אוילר, בניגוד למקרה של אוילר, שם על משפט יפה של אם ורק אם, במקרה של המילטון יש לנו שני משפטים, משנות ה-50-60 של המאה הקודמת, שאומרים רק אם אז. בסדר, לא נותנים לנו תיאור של אם ורק אם, ואנחנו גם ניתן דוגמה שבה, אולי שוב, אני רוצה שהזמן יתיר לנו כן לעשות דוגמה כזאת, סוג של שאלות שאוהבים לשאול, מבחן, שבה המשפטים לא עובדים, אבל כן קל במרכאות לראות שהגרף הוא אוילר, פשוט מציירים איזה מעגל, ורואים שהדברים, ורואים שהדברים מסתדרים. אז אני אדגיש את זה גם עכשיו ששומע את המשפטים, אבל לפני כן אני אתן עוד משפט כזה של אינטואיציה למה ההיגיון מאחורי המשפטים, אם כי, שוב, כמו שהדגשתי, אנחנו לא נוכיח אותם. אנחנו צריכים, כדי שיהיה מעגל מסלול המילטון, בניגוד לאוילר, שצריך לשאול משהו יותר עדין, צריך לעבור על כל הצלעות, גם זה שצלעות לאו דווקא עוזר לי לאוילר, יכול לתקוע אותי, פתאום הגג הזה של הבית עוזר, פתאום מילי הגג לתקן הזה, אבל בהמילטון לא אכפת לי בצלעות, אני לא אעבור עליהם, לא קרה כלום. אני צריך לעבור נטו על הקוטבים. לכן אינטואיטיבית, ככל שבגרף יש יותר צלעות, אינטואיטיבית, יש יותר סיכוי שהוא יהיה המילטון. פה יש כאילו את כל הצלעות האפשריות. אז ברור שלא משנה איך אני יוצא, מכל צלע אני יכול, מכל קודקוד אני יכול להגיע לכל קודקוד, אני עובר על כל קודקודים באיך שבא לי. מ-V1 אני יכול ללכת למי שאני רוצה, ממנו למי שאני רוצה, בכל פעם אין לי בכלל הגבלה. כי זה נהיה יותר מעניין כשיש פחות ופחות צלעות. ואז מספר האפשרויות שלי פוחת, ואולי באיזה שלב אני נתקע וחייב לחזור לקודקוד שבו כבר הייתי. ואז הגרף הוא לא המילטון. אז אפשר, כן, הרבה דוגמאות, אנחנו גם נראה מן הסתם. דוגמאות לגרפים שהם לא המילטון, אבל האינטואיציה מאחורי המשפטים היא צריך שתהיינה במרכאות מספיק צלעות. כמה זה מספיק? כמובן זה לא מספר מדויק. אבל... מה זה? מצד אחד, מצד שני, מן הסתם, אם יש לי מספר מסוים של קודקודים, יש איזשהו שלב שחי ממנו, זה מספיק צלעות בוודאות. ברור שכל הצלעות האפשריות זה מספיק תמיד. מן הסתם, המשפטים ימנו לי משהו קצת יותר טוב מזה, קצת פחות מכל הצלעות האפשריות, אבל א', המשפטים יתנו טענות בעצם על הדרגות, שזה בעצם טענה על כמה צלעות יש, ב', הם משפטים, הם משפטים של אם, אז, ו... הבית הזה, אני יכול לפרט אותו לבית אחד ובית שתיים. בית אחד זה אומר שזה שהם לא עובדים, לא אומר שהגרפים הם לא המילטון, וכמו שאמרתי לומר זאת שוב, אנחנו עוד נראה גם דוגמה שבה המשפטים לא רלוונטיים, אבל הגרף הוא כן המילטון. ומצד שני, הם לא עוזרים להחליט מתי גרף הוא לא המילטון. אנחנו גם ננסה לתת איזושהי אינדיקציה איך בכל זאת בינתן גרף, אפשר לנסות להסביר למה הוא לא המילטון. לא לעבור על כל המסלולים בעולם לראות שהם לא טובים, כי יש ברוך השם הרבה מסלולים, אלא איזשהו משהו קצת אחר. ולכן, כמו שאני אומר, הדיון על המילטון הוא מורכב יותר, אבל לא יותר ממה שרוצים לדבר עליו היום, ואנחנו נותן גם בהמשך משהו שלנו לחזור מהמילטון חזרה אל האוילר, להשתמש במה שאפשר להסיק פה על קשירות, אז שוב להציג את זה בדוגמה יותר מעניינת אולי, סטייל מבחנים. אז תראו. יש לנו שני משפטים, ועוזרים לקבוע האם גרף הוא המילטון. המשפט הראשון נקרא משפט דיראק, פרוטיקאי צרפתי, והמשפט השני נקרא משפט אור, קיין עובר, נורבגי, כבר נרשום את זה. כן, בואו נסח אותו יפה. דיראק פרוטיקאי בכיר, סך הכל. יהי G שווה V ו-E גרף. אם לכל קודקוד, אם לכל קודקוד V ב-V מתקיים שהדרגה של V היא לפחות מחצית במספר הקודקודים, אז G הוא המילטון. כלומר, מכיל מעגל שעובר על כל הקודקודים בדיוק פעם אחת. לא מזיג לשום גם בעברית, מה זה אומר, אולי אני עושה את זה בצלע אחר.
עד דרגה של... קוד קוד קוד, אהבת? עבור כל יום? גדולה... כגדולה שווה... ממחצית מספר הקודקודים. שזה משהו שהוא ייתן גרף ספציפי, מאוד קל לבדוק, אבל שוב אני מדגיש, אחרי שנציג את המשפט השני, שזה לא, אם זה לא קורה זה לא אומר שהוא לא המילטון, זה יראה שהוא מבית על הלוח. ב-K5 שלנו, למשל, אנחנו רואים שזה אכן מתקיים. יש 5 קודקודים, והדרגה של כל אחד היא 4. 4 זה יותר גדול מ-5/2. לפי המשפט הזה, אפשר היה להשיג שהגרף K5 הוא המילטון, אם כי עשינו את זה בדרך הטובה ביותר אפשרית, תראינו מעגל מפורש בגרף שעובר על כל אחד מהקודקודים פעם אחת בדיוק. אולי נעשה דוגמה קצת יותר מעניינת. למשל, אבל זה די ברור, אז רואים את המעגל כאילו, זה לא מעניין. זה אחרת אולי. משקיע בדוגמה בסוף לא תהיה מעניינת. לא זה שווה. אפשר לעשות משהו כזה. אין איזה יופי. גם הטוב ואיזה כיף. אם היית עושה את זה בקטן זה מתאים. לא, אבל יש גבול. הוא עוד הבאומן. כן, אני אמרו לו ייצור. איך אני רוצה? באמצע אין קודקוד, כן? יש פה 6 קודקודים. והדרגה של כל קודקוד היא לפחות 5/6. חלק מהקודקודים זה 3, חלק זה 4, פה זה 5, סליחה, פה כל הדרגות מקיימות. הדרגה היא לפחות 6/2, ולכן הגרף הזה הוא המילטון. במספר איזה זוגי, לא אומר שזה משהו יותר. מה זה? בגרף עם מספר איזה זוגי. אין בעיה, שיהיה, לא יודע, אם זה היה 7/2, אז שיהיה לפחות 4. הדרגה עצמה לא תהיה 7/2 אף פעם. אם מספר הצלעות 2 קטן שווה מספר קודקודים חלקי 2, קטן שווה למספר הדרגות? לא, קטן שווה מכל דרגה. כל דרגה. כל הדרגות של כל דרגה? כל דרגה ודרגה בנפרד, לפחות מספר הקודקודים חלקי 2. שהמינים פה הוא 3, אז כן? סבבה, כן. אם קיימת דרגה כזאת, לא. אין אמילטון. לא, אז אני מדגיש, זה אם אז, זה לא אם ורק אם. זה אם אז. אנחנו נרשום את זה כמו שאמרתי, עוד בעד בפורשות. נכון, נכון, עכשיו קשה. הלו. הם עוזרים לקבוע, הם לא מכריעים. שאלות נוספות על הדוגמה הזו, חבר. המשפט השני הוא מחליט משפט עיראק, הוא הוכח כמה שנים אחריו, הוא טיפה יותר עדיב. ולכן נראה לי גם פחות שימושי, אבל שיהיה. משפט אור. הוא אומר את הדבר הבא, יהי... ישראלי? לא, לא, נורווגי. יש לנו איזשהו גרף. אם לכל 2 קודקודים, U ו-V, שאינם שכנים, מתקיים השוויון המעניין הבא, זה נכון אי שוויון. הדרגה של U פלס הדרגה של V גדולה שווה ממספר הקודקודים, אז הגרף המילטון. זה לכאורה משפט אור, כמו שאמרתי, הוא מכליל את עיראק, הוא מאפשר מעט יותר חופש. אם פה למשל כל קודקוד וקודקוד זה לפחות 3, הוא רוצה שהסכום של כל 2 יהיה לפחות 6, כלומר הוא מרשה משהו כמו 4 ועוד 2. בניגוד למשפט עיראק שלא מרשה 2,
אם אני יש לי חלקו של דרגה שלו שתיים בגרף הזה, אני רק לא יודע להגיד, אני רק לא יודע להגיד שהוא... אני רק לא יודע להגיד שהוא המילטון. אבל אור למשל ידע לעשות, סתם של דוגמה, בואו ניתן דוגמה, כבר מה שמעניין זה משהו שמקיים את התנאי הזה, אבל לא את התנאי ההוא. אז אפשר לקחת את הגרף K4 שלנו מקודם, גרף חזק מאוד, ולחבר אותו פה לקודקוד המאפנה ג'אבה. אפשר לחבר את זה לעוד קודם כמו. זה ספיידר? לא. יכול אבל, כל דבר. אגלו, עשיתי פה נראה לי יותר מדי קודקודים, נכון? לא נעיף את זה. למרות ש... לא, לא, עשיתי פה יותר מדי, נכון? אני מגזים קצת. בואו... נוסיף פה עוד אחד. מה שאני רוצה. מי זה UVV? לא, אני אעשה משהו אחר, אני אקצר, שנייה, שיהיה יותר פשוט. רגע, אני רוצה... תמיד שנייה. אני רוצה דוגמה שתמחיש, כאילו מקרה שבו זה עובד, אבל זה עושה פגיעות. אנחנו מה שיש בצד השני, אנחנו בלתת לך מפת. לא, זה עדיין לא מספיק, זה כאילו יש שם שישה קודקודים והדרגות תהיינה חמש בסך הכל. נחומש, אבל לא מחובר בקצה. כן, בשביל לא, לא, זה מספר קודקודים ויותר מדי. ריבוע. לא, ריבוע זה... הוא מקסים מדי. הנה. פשוט רק עם צלע אחת, אבל שתיים שמחוברות. לא, לא, גם עם אחד זה לא טוב. יכול לצייר איקס ועליו ואיך זה משתמש. למה ריבוע? אני זורם עם הריבוע בכל זאת, למרות שדי ברור של מיטון, כי עושה מעגל וזהו. זה, לכן עשיתי משהו כזה יותר מעניין. אתה מחפש ארבע זה שתיים כאלה שיהיה? מה? אתה רוצה שיהיה ארבע? יש פה ארבעה קודקודים, כן? זה עונה לי, לא, מבחינת מה? זה עונה לי על ה... זהו. מזה אני רוצה משהו קצת אחר. אתה יכול לעשות מקבילית, בלי צלע אחת, ולהשאיר את הלחסונים, זה יעבור. להוריד צלם ולהעביר לך. בוא נראה. זה הוא מאגר, אז הוא לא מעניין לו כך. לא, זה עדיין שתיים ו... אם תוריד את הקווים שבצדדים, זה לא יעבור. טוב, כל אחד הוא כבר הפקעתי. אלא יש פה צייר, צייר של... לא, אני... זה... אם הייתם מוריד את הרעות, אתה רוצה ארון ושתיים ולעצמי? אני רוצה... שיהיה קודקוד עם דרגה שיותר קטנה ממחצי מספר הקודקודים, אבל שהסכום של כל שניים יהיה בסך הכל מספר הקודקודים לפחות. ואין לי כרגע דוגמה כזאת בראש. יש מישהו רעיון? כן. תן לי, נו. תסיעה מקבילית, אבל... זה יהיה מקבילית, בסדר. אני סיימת את הרוח הזאת, כאילו, כמו שסיימת שם. זה לא כזה משנה, ויזואל. זה... שאחד הקודקודים ממשיך. מה הכוונה? עוד אחד ככה? לא, אני ציירתי זה כמו מאויין, ואז... הנה, עשיתי שש, יש כל אחד שתיים ויש אחד שש לא ארבע, איך אתה שואל? זה פה שישה קודקודים. ולזה שבעה... אני רוצה אבל שהוא יעשה את זה. שהוא כן יעשה את זה. אבל לא יעשה את זה. לא, או שאנחנו עושים משהו פשוט, או שזה קצת יותר מחוקה מה שחשבתי לך תחילה. ברור לי שיש גרפים שלא... שמקיימים את זה אבל לא את זה.
שוב, הדוגמה הזאת של גרף שלם שמחובר לעוד אחד ספר, היא לא טובה לי. נראה לי יש פה חמישה קודקודים, והדרגה זה שלוש ועוד אחד, זה לא גדול שווה חמש. אני צריך שהסכום של הדרגות יהיה יותר מקדם גדול שווה ממספר הקודקודים. בוא נראה אם הצלחנו. אני רוצה שהוא יהיה מילטון בגלל אור ולא בגלל דירה. שיהיה לי קודקוד שדרגתו קטנה יותר ממחצית מספר הקודקודים, ושסכום הדרגות, אבל בסך הכל יהיה תמיד לפחות מספר הקודקודים. מחומש עם שני אלכסונים בתוכו? מחומש עם שני אלכסונים בתוכו. פותח הרצאה שלך ליוטיוב. לא, יש שם, אבל יש שם שני קודקודים שהדרגה שלהם היא שתיים, והם לא שכנים. הסכום שלהם ביחד לא לפחות חמש. בכל מקרה, אני כמובן יכול להוסיף פה מגוון דוגמאות, אבל אני רוצה דוגמה כמו שאמרתי, שם קיימת את זה ולא מקיימת את זה, אז בואו נשאיר את זה ככה בלנק. רגע, אלעד, יכול להיות שאחד מאלה מקיימים? ונחזור מההפסקה, אני רוצה דוגמה מסוימת, דבר שהוא בחבוש מעבר לעצמי. בהחלט יכול להיות. יכול לא לעבור לי עכשיו אחד אחד. אנחנו נחזור מההפסקה דרך כלל דוגמה כזאת, בהנחה שיש משהו פשוט ולא עכשיו זה 20 קודקודים, אבל אני כן רוצה לפני ההפסקה להעיר לפחות חלק מהדברים שאמרנו, בואו נעיר את הדבר החשוב. חשוב לשים לב שהמשפטים, בסדר? לשניהם אינם אם ורק אם. כלומר, יכול להיות גרף, כן, יכול להיות שגרף, סליחה, לא מקיים את התנאים של משפט דיראק סלש אור, אבל הוא כן המילטון. למשל, אין צורך ללכת רחוק. מה המספר הכי גדול שאתם אוהבים? שבע. אפשר להסתכל למשל על הגרף C7. מעגל עם שבעה קודקודים. בגרף C7, מעגל עם שבעה קודקודים, המספר הקודקודים הוא שבע. הדרגה אבל של כל קודקוד, כמו שדיברנו לפני שבועיים, היא 2. אז הדרגה של כל קודקוד לא גדולה מ-7 חלקי 2, 2 לא יותר גדול מ-3.5. והסכום של שתי דרגות, שזה 4, לא יותר גדול מ-7. אבל מצד שני, ברור שהגרף הוא המילטון, הוא מעגל, פשוט אני הולך את כולו וסיים. אז, שני המשפטים שלנו, הם לא משפטים של אם ורק אם. אמרנו, השלכה אחת היא ש... זה שהם לא עובדים, לא אומר שהגרף הוא לא המילטון. והיא מתחלקת, כאילו, היא מתחלקת לשני פנים. פן אחד הוא שאם שניהם לא עבדו, אני עדיין יכול להסביר למה הוא כן. ואז אני נאלץ בעל כורחי, בלית ברירה,
לחזור לבסיס, פשוט למצוא מפורשות את מעגל ההמילטון שעובר על כל הקודקודים פעם אחת בדיוק, למעט כל התחלה לסיום שעובדי הפעמיים. אנחנו שוב, כשנדגים בחלק השני של השיעור איזה שאלונת שעובדים לשאול במבחנים, הוא נראה שמדי פעם זה הכרחי, שני המשפטים לא רלוונטיים, יש יותר מדי קודקודים ופחות מדי צלעות בכדי שהתנאי הזה או התנאי ההוא יתקיימו, אבל עדיין הגרף הוא איילור, הוא המילטון סליחה, כי הם מצביעים ידנית על מעגל שעובר על כל ה... קודקודים בדיוק פעם אחת כמו שצריך, ומצד שני, אין לנו עדיין יכולת לקבוע האם גרף הוא לא המילטון, לפחות לא כזאת שהיא משביעת רצון. המשפט של האוילר זהים ורעקים, מצאנו בגרף K4, מקודם רשמנו, ארבעה קודקודים אי זוגים, חלאס, נסבר, הגרף הוא לא אוהב. אבל המילטון, זה שהתנאים לא מתקיימים, לא אומר כלום. איך מסבירים, איך אפשר לנסות להסביר, איך במסגרת הסילבוס המצומצם שלנו, יש לנו איזה קיו או שניים שנוכל לרכוש, שיאפשר לנו לקבוע שגרף נתון הוא לא המילטון, זה גם משהו שאני רוצה לדבר עליו, ואז אולי גם להצליח להדגים אותו. אז בכל מקרה, אנחנו, כשנחזור מההפסקה, צריכים א', אני רוצה א', מעצמין אותי עכשיו, כן? לתת דוגמה לגרף שלא מקיים את תנאים של דיראק, אבל כן מקיים את תנאים של אור. לאחר מכן, להסביר איך אנחנו יכולים, תחת תנאים מסוימים, להסביר למה גרף הוא לא גרף ריבינטון. לאחר מכן, איך זה עוזר לי גם לדבר על הסיפור של אוילר, אמרנו לחזור אחר חזרה לאוילר, ואז עם כל מה שאמרנו כאן, מוכל כנראה להדגים, פחות או יותר, כאן תסעו אותי במילה שנעשה את זה, שאלה שהייתה בפעם באיזה מבחן, שאלות שאוהבים, שאלות שחוזרות על עצמן. לפני שאתם להפסקה, יש לי מישהו שאלות? אוקיי, בואו. הביאו דוגמה יפה לגרף שמקיים את התנאים של אור, אבל לא מקיים את התנאים של דיראק, ואז גם אמרו לי אפשר לעשות גבוה כללי יותר, נכון מאוד. אפשר לקחת את הגרף מקודם ולהוריד לו איזה שתי צלעות ככה בשביל הפינוק. עכשיו הגרף הזה יש בו חמישה קודקודים. גם יש מצויר פה. הוא לא מקיים את התנאים של דיראק, כי יש שם קודקוד שהדרגה שלו היא 2. כן? והדרגה 2, בוא נגיד, זה לא יותר גדול ממחצית מספר הקודקודים, אבל אם תעברו על כל הזוג של הקודקודים, ספציפית יעברו על הזוג הקודקודים שהם לא שכנים, אז סכום של כל שתי דרגות באמת יהיה לפחות 5, כי יש פה הדרגה הזאת שהיא 2, חוץ זה השאר זה שתי דרגות של 3 ושתי דרגות של 4, ולכן הסכום של כל שתי דרגות פה כן לפחות מספר הקודקודים, והתנאי של אור כן מתקיים. טוב, אמרו לי, שמע, באופן כללי, אם תיקח איזשהו גרף שלם, לא דווקא עם 5. כן, תיקח גם עם 8, 200, וטבע, ותוריד ככה צלעות שישאר כל קוד אחד שהדרגה שלו היא 2, כדי לדפוק את הדיראק, עדיין התנאים של אור יעבדו בכל זאת. אז זו איזושהי דוגמה שבה דיראק לא עובד, אבל אור כן, שוב, אור בעצם מכליל את דיראק, דיראק רוצה פר קוד קוד שהדרגה תהיה לפחות חצי, ואור רוצה שהסכום של שניים ביחד יהיה שלם, אז הוא יכול ככה לזה מסיים, אבל במקום לעשות לפחות 3, הוא יכול לקחת 4 ו-2, 5 ו-1, לפחות ברמת העיקרון, והוא גם לא מסתכל ממש על כל זוג קודקודים, אלא על כל זוג קודקודים שהם לא שכנים. אז הוא נותן איזשהו באמת תנאים יותר כלליים מאשר דיראק נותן, אבל שוב, גם הוא וגם דיראק, בהרבה פעמים מתנפצים במרכאות. אל חומות המציאות, גרפים שמצד אחד המילטון, וגם די פשוט למצוא את המעגל, כמו C7, אבל לא מקיימים את התנאים, לא של אור ולא של דיראק. אוקיי. עכשיו אני רוצה להעיר איך אפשר לנסות להסביר שגרף הוא לא המילטון. אוקיי? אז איך אפשר? אה...
לנסות להראות. שגרף איננו המית. אז אני נותן פה איזושהי, באמת, איזשהו משהו אחד ספציפי. אולי שווה להעיר משהו אחד בכל זאת פשוט. דבר ראשון, אם G איננו קשיר, אז בוודאי ש-G הוא לא המילטון. אני צריך מסלול או מעגל, במקרה הספציפי הזה שעובר בכל הקודקודים, לא קשיר, אין לי מסלול כזה מן הסתם, אבל זה לא מה שאני רוצה לדבר עליו פה, אלא משהו מעט יותר עדין, ששוב, אני מציג אותו פה לא כי זה משפט הכי מפוצץ, לא כי זה אני ורקים, אלא כי באמת זה פחות או יותר אסמך הדברים שלמדנו. הכלי היחיד שנוכל לסגל לעצמנו מעבר לזה שלא קשיר או משהו כזה, לקביעה של האם גרף הוא לא המילטון. אז הטענה שרוצה לשאול היא הטענה הבאה. אם C הוא דו צדדי, הוא מכיל, הוא מורכב או מסודר או טבר, ממספר אי זוגי של קודקודים, אז G לא המילטון. אם G המילטון, יש בו מעגל שעובר על כל הקודקודים, נכון? פה מעגל שעובר על כל קודקוד, פעם אחת בדיוק, שוב, למעט קודקוד חלה והסוף, וזה וזה. אם בגרף יש מספר אי זוגי של קודקודים, מדובר על מעגל מאורך אי זוגי. נשום את המשפט הזה גם. אם בגרף יש מספר אי זוגי של קודקודים, אז המעגל הזה, או מעגל ההמילטון הזה, הוא מאורך אי זוגי. ומה הסברנו על גרפים דו-צדדיים לפני שבועיים? הם לא מאכילים מעגלים מאורך אי זוגי. אז אני צריך להחליט, אם יש לי מספר אי זוגי של קודקודים, הוא לא יכול להיות גם דו-צדדי וגם המילטון. הוא יכול להיות המילטון, כמו K5 שראינו מקודש, אבל אז הוא לא יהיה דו-צדדי. הוא יכול להיות דו-צדדי לבריאות, אבל אז הוא בהכרח לא יהיה המילטון, כי הוא לא יכול להכיל מעגל עם כל הקודקודים, כי מעגל כזה הוא מאורך אי זוגי. גרף דו-צדדי, לא מכיל מעגל כזה. גם המילטון וגם דו-צדדי וגם מספר הקודקודים הוא אי-זוגי, אלה דברים שלא יכולים להתרחש במקביל. ולכן דרך אחת להראות, ופחות יותר די יחידה של רפו, להראות שגרף הוא לא המילטון, היא להסביר למה הוא דו-צדדי, ולהראות שיש לו מספר אי זוגי של קודקודים. זה משהו שאפשר להגיד, סתם, עכשיו איזושהי דוגמה, למשל, אני אעשה דוגמה נורמלית, משהו שיצא לנו לדחול שאני זוכר, כן לצייר בעבר, אולי אני גם אמשיך את זה עוד מעט בשאלות שאוהבים לשאול, עושה פה איזשהו משהו שקטן יותר בפנים, משהו כזה, נכון? ופה חיברנו את כל הצלעות נראה לי. לא זוכר כבר איזה גרף ציירנו בדיוק בזמנו.
בואו נראה אם הוא דו צדדי, אם לא אז... אולי יעזור לי, אבל בואו נראה. אם אני צובע את זה בכחול, ואת כל שכניו באדום, ואת כל שכניהם בכחול, כמו שאני לא מפספס אף שכן, ואת כל השכנים של אלו באדום, ואת השכן שלהם בכחול, וזהו, בהנחה שלא פספסתי כלום, תשגיחו שלא פספסתי כלום. הצלחנו לצבוע את הגרף בשני צבעים, כפי שהסברנו באריכות לפני שבועיים, פירוש הדבר שהגרף הוא דו צדדי, כמה קודקודים יש כאן? 13. מספר אי-זוגי. אז הגרף הזה... שואלים אתכם, האם זה המילטון? הייתם אומרים... לא. דוץ ומספר אי זוגי של הקודקודים. השיקולים ששקלנו פה. מה זה? אם כן היה זוגי, אז יכול להיות שהוא היה? זה יכול להיות שלא. אז אני מדגיש, כל אנשים שלנו עולים לפתון, הם לא טובים מספיק. זה לא יברק יש. לא. הם טובים רק לפתור שעוד במבחן. אבל הם לא יודעים משהו מוכרח מתמטי, גם אין משפט כזה. שאלות על הדברים שאמרנו פה בדקות האחרונות. זה שאפשר לקנות את עצמו איך שכנים וצבעים שונים. זה, יש את ההגדרה שלנו של דו צדדי, שמחלקים לשתי קבוצות. בפועל אמרנו משפט אלגוריתם כללי של באמת אם ורק אם, זה שאפשר לקנות אותו בשני צבעים. אפשר לשאול גם מה המספר, אתה רוצה מספר כרומטי, כמה צבעים צריך בארנו, על המעגל ועל הגרף השלם, מה המספר הכרומטי שלהם, כמה צבעים בפועל צריך כדי לצבוע אותם ככה שאף קודקוד לא יהיה חובר לאותו צבע. אבל פה, בגרף זוזי, המשפט אומר שזה אם ורק אם, המספר הוא 2. אפשר לשאול על הנה גרף, מה המספר הכרומטי שלו? הדברים שגם מדי פעם אפילו. גם הטסטינג נראה לי. אמרתי לכם, אני רוצה גם להעיר על הקש, כאילו איך המילטון עוזר לאוילר, ואז תגיד שאלה. אני גם מסיים טיפה לפני הזמן, לא קרה כלום. למרות שיש כאילו זמן, אבל משפטים עצמם לוקח זמן להוכיח אותם, לא לבין זמן להוכיח אותם. אז תראו, הערה. לא, לא, הערה. לא ניתן לצייר. לא, זה, להרים זה האוילר. זה ספציפית לא אוילר. יש הרבה קודקודים בדרגה היזוגית. אני אומר, אין מסלול שעובר על כל קודקוד בדיוק פעם אחת. אין מסלול כזה. זה מה שהסברנו עכשיו. הוא גם לא אוילר שוב, כי יש הרבה קודקודים בדרגה היזוגית. רובם נראה. כולם, לא? לא, יש כאלה עם דרגה הרבה. הרוב דרגה איזה. אני רוצה להעיר את ההערה הבאה. המשפט של אוילר שראינו בחלק הראשון לפני שעה בערך, אתה יודעת פחות. אמר שניצח שכל הקודקודים יהיו מדרגה זוגית בשביל מעגל, או ששניים בדיוק מדרגה איזוגית של מסלול שאיננו מעגל, שעובר שוב בכל הצלעות, זה אוילר, באמת כבר זה קודקודים. אבל שהגרף גם יהיה קשי. וכמו שהערתי, וואלה, אין לי משפט שאומר שמה, אם הגרף הוא ככה וככה, אז הוא קשי. ומן הסתם, בדומה למה שהערנו לפני שהצגנו משפטים של דיראק ואור על המילטון, קשירות תלויה לא קשר ישיר, אבל איזשהו קשר במספר הצלעות. בצד אחד אם יש את כל הצלעות, ברור שהגרף הוא קשיר, בצד שני אם אין בכלל צלעות, אז הגרף בוודאי לא קשיר,
זה לא שיש איזשהו קו אמצע שבדיוק החל ממנו מספר הצלעות, הגרף קשיר, מאחוריו הגרף לא, אז תלוי באיך הצלעות ממוקמות. אבל מן הסתם, יש מספר מסוים של צלעות שלא משנה איך נסדר אותן בגרף, הוא בהכרח יהיה קשיר. שוב, לא כל הצלעות, אלא מן הסתם קצת פחות מזה. דרך אגב, אנחנו דיברנו שבוע שעבר על המספר המינימלי. כן, ניתן גרף עם כך וכך קודקודים, מהו מספר המינימלי של צלעות שהופכו אותו לקשיר, זה כך וכך פחות אחד, בהגדרה בעצם של עץ. גרף עם חמישה קודקודים, צריך ארבע צלעות מינימום כדי שהוא יהיה קשיר, אבל זה לא אומר שארבע צלעות, אם נקים אותם בסדר אקראי, תיתן לנו גרף קשיר. יש איזשהו, מן הסתם, קידול בקודקודים ובדברים נוספים, מספר של צלעות שבוודאות, החל ממנו, לא משנה איך נסדר את הצלעות, הגרף יהיה קשיר. המשפטים של דיראק ואור שמדברים על גרף שהוא המילטון, בעצם אומרים גם את זה. הרי אם גרף, אם והי, גרף הוא המילטון, בוודאי שהוא קשיר. יש מסלול שעובר בכל הקודקודים, יש אותו בזה. אז אני רוצה לשאול את המשפט הזה קודם כל. אם גרף הוא המילטון, אז הוא קשיר. לכן, כן, זו, אם רוצים להראות, שגרף הוא קשיר, אפשר להשתמש, אפשר להראות שהוא המילטון. כן, לצאת את המשפט אחר, בכל זאת, להשתמש ב... משפט אור, או במשפט דיראק, כדי להראות שהוא המילטון, ולכן קשיר. באמת, למה שאני רוצה להראות שגרף הוא קשיר? אז לא נראה לשאלה, האם הגרף קשיר? ושוב, אל תלכו אל ציור, תכף אני אתן דוגמה שבה אי אפשר ללכת לציור, וציור במרכאות, או אפילו בלי מרכאות, רואים האם הוא קשיר או לא. אבל, בלי קשר לעצם השאלה האם גרף קשיר, אמרנו זה רלוונטי בשאלה של אוילר. הנה גרף, האם הוא אוילר? אז זה שאני בודק דרגות ורואה שהן זוגיות או אי זוגיות, זה לא מספיק, אני צריך גם לוודא לעצמי שהגרף הוא קשיר, ודרך המרכאות... ביחס למה שאנחנו לומדים בקורס שלנו, לי להסביר למה הוא מקיים את התנאים של אור, או כנראה יותר דירה, דירה יותר פשוט, הוא פרט אותו כל כך כמו שראינו כבר לפני הצגה, ולכן הוא המילטון ולכן הוא קשיר. סתם של הדוגמה, שעוד מעט שאוהבים לשאול, אפשר לשאול את זה אפילו אתם רוצים? כמובן קשה לי להבטיח דברים על המבחן שלנו, מכיוון שאינני אחריי על כתיבתו, אבל אני מאמין שיפית לא תבוא לשנות סדר העולם ולשנות יותר מדי ממבחנים שלי, כמו שלחתי לכם כמה כאלו בקבוצה בימים האחרונים. הבוחן גם כתב את זה? מה זה? הבוחן גם כתב את זה? לא, הבוחן כל אחד של הקבוצה שלו. יוג'ין כותב את הבוחן של האחרים כשהוא רוצה אחרי איקס. הוא בנציה, ברוך השם, טובה. יפית לא עושה את זה, אבל... גם אני לא הייתי עושה את זה עם בנציה. אז, אני רוצה אחרי איקס לא קורא לזה. אבל המבחן זה באחריות יפית. יש עזרה או משהו עוד לעזור. עכשיו ראינו רק אני ולאז, לפי אתה בחושת ולאז, כך הכל שנתיים בערך. ואז כאילו אני כתבתי במערכה, מועד אחד הוא כזאת השני, ואז אני סטודנט שהיה במילואים וזה, שצריך לבחון של מועד גימל. ואז לא זוכר מי כתב מה בסוף, אבל איך שעושים עבודה שווה בסך הכל. אבל פה אני חוזר ואומר, אני לא יכול להבטיח, אבל כמו שאתם מבינים, גרף זה נושא גדול בקורס, קרוב לחצי, נכון? מהזמן שלמדנו, אולי מעט פחות מחצי, 40% זה מעריך. אז מן הסתם, זה שתי שאלות על גרפים, פחות או יותר, משהו שאפשר לצפות לו, ושאלות שאוהבים לשאול, א', זה דברים בסגנון הזה, כן, הנה גרף מצויר, אבל כמו שכבר הערתי לכם בהרצאות קודמות, אני חושב שאלנו לאיזומורפיזם במשלים וזה, האם המשלים, בסדר, אפשר לשאול על הגרף עצמו, אבל הגרף עצמו יותר קל כי רואים אותו, כן, מפורשות. האם המשלים אוילר
סלש המילטון, וכיוצא בזה. שוב, יש שאלות שהן גם לא טריוויאליות, לא קשות, כן, לא נעוף, אבל לא טריוויאליות על הגרף עצמו, למשל, האם הוא דו-צדדי. יש פה חצי דקה של להריץ משהו, כן? לא חצי שנה, אבל חצי דקה. כן, דרך אגב גם הסריקות הן בצבע, אז יש לו צבעים, הוא צריך לתת צבעים ממש, ולא לרשום א' את הקרף, אז זה בסדר? תראה, צביעה, אני חושב את גאופה. כן, זה מה שתגיע שלנו, תשמע, צבעים ורקים. גרף מדוד צבעים ורקים, הצלחנו לצבוע. לא, אבל מספיק שצבעתי ורשמתי כאילו שה-X שווה לשתיים או שלוש, זה מספיק, או שצריך גם לתת איזשהו משפט שכאילו... לא מספיק לרשום שנייה בעברית, צבענו את הגרף, הצלחנו לצבוע את הגרף בשני צבעים, וכפי שראינו בהרצאה חזקה מאוד, פירוש הדבר שהוא גרף חשוב. סליחה, גרף דו-צדדי. אז הצביעה זה לא סימן צריך לראות, כן, אמרנו, אבל זה מכיר לנו קשים. אני אומר, אז אפשר לשאול את זה, שאלות כאלה על המשלים, ואז זה לא מיידי. כן, למשל אני רוצה לבדוק היום משלים הוא אוילר. אז אני צריך לבדוק האם כל הדרגות, או לפחות חלק, כן, בכי נעשו לאוילר, במשלים הן זוגיות. אז צריך לחשוב טוב על הקשר בין, הדרגות של הגרף עצמו, כאילו הדרגה שלך של קודקוד בגרף, לעומת הדרגה שלו בקודקוד המשלים. זה איזשהו קשר ש... יצא לנו לדבר עליו, אבל שווה להזכיר אותו שוב פעם. אם אנחנו מסתכלים על השוטרות D כמו בן אדם, הדרגה בתוך G של קודקוד, שהערנו בזמנו שאפשר לסמן את זה ככה, שזה משום מה חשוב לדבר על אותו קודקוד בתוך גרפים שונים, והדרגה שלו במשלים זה ביחד כל הצלעות האפשריות. שכל הצלעות האפשריות, כמו שהדגשנו עוד בהרצאה הראשונה על גרפים, לפני שלושה, נראה כמה שבועות, אז כל הקודקודים פחות אחד, כן, לעצמי אני לא מחובר, מה אני אעשה? אבל לכל השאר אני בהחלט מחובר. אז אם פה למשל מדובר ב-13 קודקודים, הדרגה של קודקוד א' פה ימין למטה, בגרף עצמו היא 3. אז כמה היא תהיה בגרף המשלים? 9. 9, נכון? כי למשל הקודקוד הזה א' פה, הדרגה שלו בתוך G היא 3, ומספר הקודקודים זה 13. אז בגרף המשלים הוא מחובר לכל התשעה האחרים שלהם הוא לא מחובר בגרף עצמו. שוב, למעט א' עצמו, שבכלל לא רלוונטי לדיון, הדרגה של הקודקוד הזה בגרף המשלים תהיה 9. אז זו איזושהי נקודה שצריך לזכור כשאנחנו דנים בשאלות שאוהבים לשאול על הגרף המשלים. שוב, דברים נפוצים מאוד, מוזמין לרפות במבחנים שלחתי לכם, מן הסתם גם אולי בטסטים יש כאלה דברים דומים. יכול לחזור את זה שוב? על מה? מה שאמרת עכשיו, השאלה הזאת. אני אומר אותם, נא לתת אותו זה. תעשור מדי. זה דברים שדיברנו לפני שבועיים כבר. בהינתן קודקוד, לכמה צלעות יכולות מחובר? כל הקודקודים? כל הקודקודים, פחות אחד. עכשיו, ברגע שהוא מחובר למספר מסוים של צלעות ב-G, הוא מחובר בדיוק לכל השאר ב-G משלים. אז כמו שדיברנו, מספר הצלעות ב-G ועוד מספר הצלעות ב-G משלים, זה ביחד כל הצלעות האפשריות. אם אפשר לשאול את זה כשאתם נעשה פעם שאלה כזה ליזורופית, זה נכון. פר קודקוד, מה זה אומר? זה אומר שאם נסתכל על הדרגה של קודקוד ב-G והדרגה שלו ב-G משלים, ביחד זה כל הצלעות האפשריות שמחוברות אליו. מספר הקודקודים פחות אחד. לכן בדוגמה שלנו, אם יש לי בסך הכל 13 קודקודים, והדרגה של א' למשל פה פינה מין למטה היא 3 בגרף עצמו, כמה היא תהיה במשלים? 9. כדי להשלים אותו ל-13 פחות אחד. הוא לא יכול לחובר עליו. נכון, זה נכון לכל קודקוד בכל גרף. וסתם, בשביל הדוגמה, אם כבר רשמנו, אז וואלה, הקודקוד הזה, הדרגה שלו היא 9, גם זה היא 9, וגם זה 9, אז הוא כבר לא אוילר, זה לא כלום. אפשר לשאול, הקודקודים המשלים שלו הוא כן, כאילו אם גרף משלים הוא כן הילטון או לא הילטון? המילטון. המילטון. לכן אני אומר, לכן השאלות הן בדרך כלל על המשלים, השאלות הן בדרך כלל על המשלים, כי בגרף עצמו קל לראות את זה, כן, שהוא מצויר מולנו. שוב, פה נגיד לא מובן מאליו, גם כשמסתכלים עליו מפורשות, אמרנו, עוד פעם, אני חוזר על זה, לא מובן מאליו שהוא דו צדדי, יש פה מה לצייר, מה לקשקש, מה לרשום, אבל זה לא קשה במיוחד. לא מובן מאליו שהוא לא המילטון, כן? ההסבר פה הוא הסבר שמשתמש בלא מעט ידע שרכשנו, מה זה דו צדדי, איזה מעגלים יש בו, וכן הלאה. אבל, כשעוברים את הציור עדיין, יותר קל לקבוע. כשמסתכלים על המשלים, אם רוצים לצייר את המשלים, יש פה הרבה מה לצייר, כן? מתוך 13 קודקודים, רוב הצלעות לא נמצאות, צריך כמה עשרות צלעות לצייר. ואז זה גם יוצא מאוד עקום וזה, אז לצייר את המשלים זה לא הרעיון, אלא הרעיון לעשות, להשתמש מה שמודים על המשלים ועל הקשר בינו לבין הגרף עצמו, מבלי לצייר מפורשות את המשלים. אז למשל,
פה כבר התשובה היא לא, הוא לא אוילר כי הדרגות תופסות את זה. אבל, שלא שגם מופיעים במבחנים, וגם מורדים איזה נקודות, אתם מכירים את המבחנים, יש מלא סעיפים, כל סעיף כמה נקודות, זה יורד נקודה, שתיים, לא שלושים, אבל עדיין. מישהו מסביר לנו במשלים כל הדרגות הן זוגיות, כן? זה היה לא מזמן, לא זוכר, מתי בדקתי בועד ג' איזה אחד שם. בדידה שתיים, מסמסטר ב', איזשהו ספיח, מה שנקרא. אבל גם עוד א' ב' שבדקנו. איכשהו אני, יוג'ין חילק את זה ככה, שמעתי את השאלה, אני בדקתי שזה שאלה, כמו צעיף כזה, האם משלים הוא אילר? היה לי ארבע נקודות, משהו כזה. אז בודקים, סבבה, כל הדרגות הן זוגיות, יופי, אילר. לא מספיק. צריכו להיות קשים. כן, יש, אפשר לצייר מגוון גרפי שכל הדרגות שלהם זוגיות, אפס אם אתם רוצים, הם לא יהיו אילר, כי הם לא קשירים. היה צריך להסביר גם למה הגרף הוא קשיר. מי שפספס את זה, תלוי כמה חמור הוא פספס. מתוך ארבע נקודות נגיד שווה שתיים, כי זה חצי מבדיקה, חצי דרגות זוגיות וחצי זה קשיר, שני תנאים ביחד, שתי נקודות לא גרמו לו להיות מצטיין דיקן או ימצאו את כל התואר, כן, והנה סתם, אבל חבל לאבד נקודות, אם אפשר שלא לאבד אותן. אבל איך אני מראה שגרף הוא קשיר אם אני לא רואה אותו? לא רואה את הגרף המשלים, לא רואה את הגרף עצמו. אז זו בדיוק הנקודה שהערתי פה על הסיפור של המילטון. הגרף עצמו, בגרף המשלים, תראו שאני לא משקר, יש פה בג'יק עוד כמה קודקודים בודדים, האלפים האלה, שהדרגה שלהם היא 4, אז במשלים, לפי השיקולים ששקלנו כאן, הדרגה שלהם תהיה 8, כן? בדוגמה שלנו, הדרגה של כל קודקוד במשלים היא לפחות 8, היא, בוא נגיד, ביתר דיוק או 8, אם זה משלים של, אם זה קודקוד שדרגתו בגרף עצמו היא 4, או 9, כמו שרשמנו פה, אם הדרגה בגרף עצמו היא 3, אבל היא בוודאי גדולה, בוודאי גדולה, הדרגה של כל קודקוד וקודקוד מ-13 חלקי 2, שזה 6.5. ולכן, המשלים הוא המילטון. ואז, מכיוון שהמשלים הוא המילטון, כמו שהערנו פה בהערה, המשלים הוא קשיר. באמת, השאלה במבחנים האחרונים, שהוא שלחתי לכם פחות מה שהיה לי זמין, השאלה לא שאלה על המילטון. כלומר, לא יודעים אם יושבים בכוונה או לא בכוונה, הוא כאילו שאל נטו על אוילר. ואז היה צריך כאילו אקטיבית לחשוב לבד על הרגע, צריך להראות שהוא קשיר. ואני אעשה את זה עם המילטון. אבל זה מאוד לא מסובך, אבל זה מה שצריך לעשות. וכמו שאני אומר, השאלות הן הרבה פעמים נוסחות על המשלים, משהו גם נשוב, נשבועיים וזה, כי המשלים לא מצויר, ואז כאילו טיפה יותר קשה לענות עליו. לא קשה, טיפה יותר. מעניין וספציפית זה, אני נוגע בנקודה הזאת, כי הרבה סטודנטים פספסו את זה. לא רוצה להגיד טעו, כי זה לא שכמו דברים לא נפעמים, כי לא רשמו את זה בראשון. לא רשמו דברים כן נכונים, להסביר כשמסבירים למה הגרף הוא אוילר, להעיר גם שהוא המילטון, לפעמים זה ברור, נגיד אם שואלים האם הגרף הזה הוא אוילר והדרגות היו כן זוגיות, אז זה משהו, הגרף קשיר, לפי הציור, מספיק, לא צריך שם לחפור, לא צריך להצביע על כן המילטון, אבל זה שכשלא רואים את הגרף, צריך כן לנמק את מה שאנחנו אומרים. אבל זה ספציפית נקודה אחת שאני עדיין טריאלי כי הרבה פספסו אותה בסמסטר האחרון, אבל זה כמובן הסורס עם הרבה דברים אחרים, גם מה שהערתי פה, איך אני מסביר שהגרף הוא לא המילטון וכן הלאה, אלה דברים שכולם חוזרים לעצמם והם חשובים, שוב, אלה דברים שבאמת... חושבים כל הדיבורים, העניין הזה שצריך להראות שגרף קשיר, צריך להופיע שוב. אני אומר, אבל זה סימפטום, אני מדגיש, זה סימפטום, צריך לדעת את הדברים האלו ביתר פירוט, למרות שאנחנו כאילו עוברים אליהם יחסית אולי במהירות או זה, אלה דברים שפשוט נשאלים עליהם, שאלות שאוהבים לשאול. בקומבינטוריקה, פתרתם הרבה מתרגילים, תחילת סמסטר, היה לך מוטיבציה וזה. לא כל שפיץ ושפיצי של המבחן, פשוט כן, מספיק מקום, כי אפשר לעשות מיליון סיפים, יש רק חצי מיליון, יודע כמה מושים צריך. אבל הדברים האלו באמת, קשה לראות מבחן אחד שקודם לא צריך. אבל אני צריך לדעת, בספציפית ההערה הזאת, אני מעיר פה, כי זה עדיין שואלים אותי, אוי, רבילטון, אוילר המילטון, ואני צריך... אז מה, אוילר. אם שואלים אוילר, אני צריך להראות קודם כל שהוא המילטון קשיר. אז מה, הדרך הטובה להראות שהוא קשיר זה באמצעות המילטון. לא חייבים. פה למשל, אני רואה את הגרף בעיניים שהוא קשיר. בלי לחפש את המילטון. אבל יש ציור, מספיק. לא לחזור שוב על השאלה האחרונה, אמרנו,
בדוגמה של מה שיש שם, בגרף ההוא, עד המשלים, איזה וי לקחת? כל וי. הדרגה של כל קודקוד פה היא לפחות 8. יש כאלו שהם משלימים של קודקוד עם דרגה 3, ולכן במשלים הדרגה שלהם היא 9, ויש כאלו, אלו, זה, זה וזה, שהדרגה שלהם במשלים בגרף עצמו היא 4, אז המשלים היא תהיה 8. אבל בכל מקרה הדרגה היא לפחות 8. ואז כל קודקוד ודקודקוד, הדרגה שלו יותר גדולה ממספר הקודקודים חלקי 2. לפי התנאים של דיראק, זה מקיים את התנאים. ברור, ספסטים, ויהיה לך 3, 8. מה? 9-8. הרוב פה זה 9, כל מי שהדרגה שלו פה היא 3, אבל אלה שהדרגה שלהם היא 4, במשלים זה 8. אבל אין יותר גרוע, גם אם זה היה 7 זה היה בסדר, כן? אגב זה גדול מ-6.5. שאלות על הדברים שאמרנו כאן? אני רוצה להעיר עוד משהו, בהקשר של 3-8, ואז נראה לי נוכל לסיים ככה כמה דקות לפני הזמן. אז לא מתמודדים כמובן. כן, משהו קצת אחר, כן, באופן דומה, כן, כאילו, כמו כן, אני לא מבטיח שזה יהיה אצלך מבחן, אבל זה בהחלט קרה, אוהבים לשאול את אותן השאלות, זה מופיע בטסטים ככל שאני זוכר, אז המבחנים שלו דרך עמוד על זה, כן, היה מבחן, המבחנים שסובסת עליך, פחות מופיע הניסוח הזה, כמובן הפרטיקה זו הפרטיקה, אותן שאלות, על גרפים שמוגדרים בכתיב מתמטי. סתם אני אומר, למשל V, זה קבוצה של קודקודים, V1 עד VN, ו-E זה כל הצלעות מהצורה VI מינוס 1 פסיק VI, כך ש-I בלה בלה בלה, איחוד עם הצלע V1, VN, לא יודעים כבר אם נגעתם בטסטים או לא נגעתם, ואם נגעתם, האם נחלטתם, אבל ככל שאני זוכר, דברים כאלה מופיעים שם באיזשהו שלב, הנה סתם גם בתרגול, ככל שהזמן מתאים, ידונו בזה ביום שישי. ואז כאילו שואלים, הרי לנו פה שאפשר לנסות צייר את הגרפים, אבל הנה סתם אם זה אין כללי, אז צריך להבין איך נראים באופן סכמטי ולא מפורש, ושואלים אותם שאלות כאילו. האם הוא אלר, האם הוא המילטון, אז צריך להבין רגע, מה שרשום פה, לכמה קודקודים, איך הוא בא כל אחד, זה שהוא עושה משהו יחסי פשוט, דרך כלל עושה כזה שני קודקודים, מחברים ביניהם, כל מיני חרדות, אל תנסו, אין פה שאלה ספציפית, כן? אני רק אומר, מבנה של שאלה, אז זה מבנה אחד, הנה גרף, תגידו לי ככה וככה, מבנה אחר זה, הנה גרף, תגידו לי ככה וככה, לא להציג את הגרף ויזואלית, אלא להציג אותו יותר, כמו שהתחלנו לפני 3-4 שבועות לדבר עליהם, כן, מודל מתמטי. בהחלט שאלות לגיטימיות, אם אותן העניינים, האם הוא דו-צדדי, האם הוא משלים שלו הביטון, האם הוא איילר, מה מספר הצביעה שלו, מופיע פחות, אבל בהחלט גם מופיע. מספר הצביעה? וכמה צבעים אני יכול? כן. דיברנו קצת על זה שהגרף השלם זה תמיד N, והמעגל זה תמיד זוגי או אי-זוגי, ודו-צדדי זה תמיד 2, דברים בסגר כמה עצים פורסים יש לו, כל הדברים שדיברנו עליהם. בגרפים, פחות או יותר. מה זה? משהו 40 נקודות. לא, בדרך כלל אתם מכירים את המבנים של המבחנים. זה 5 שאלות, אחת חובה ועוד 3 לבחור, כל אחת 25. אני לא רוצה שוב להבטיח דברים, אבל למרות שבקיץ אנחנו לא ישירות תחת יוג'ין, אנחנו לא משנים דברים שהוא עושה, עושה אותם טוב, חבל להחליף אותם. ואני מאמין שזה מה שיהיה גם פה, אבל כמובן תצפו פגיעה לאיזושהי הודעה של יפית, אם היא רוצה לספר לכם יותר, אז תספר יותר. אני מאמין שזה יהיה אותו קונספט. לא יכול להבטיח, שאלה אחת עם הגדרות, ואז ארבע שאלות לבחור עוד 3. לפחות 1.5-2 בתוך הזה, חוץ מהשאלה החובה, תהיה לגרפים. זה הקורס, כן, כמעט חצי גרפים, כמעט חצי קומבינטוריקה, אבל זו שאלה צריכה נסיגה. זה הסילבוס. אז זה מה שאמור להופיע במבחן. אבל שוב, יש ערבובים, יש מיקסים. כמו שיצא לנו לדבר, עלינו צריכה נסיגה, ואז טוב, בוא נדבר על קצת גידול. האם היא ההוא של פה, ההוא של שם? בכל מקרה, המבחן א' יש עוד הרבה זמן עד אליו, נכון חודש וחצי. וב' אני לא רוצה להגיד סתם, אבל לא יהיה מורכב במיוחד. אוקיי? יהיה טוב. המבחן לא יהיה מורכב במיוחד. יהיה סביר. ככה אמרתי גם בסמסטר קודם, אני חושב שאני תהיה לציפיות. פה שוב זה פחות בשליטתי, אבל ככל שאני ויפית עובדים הרבה זמן ביחד, גם פה, גם את הלמינה, גם מבראש של מבחנים סבירים.
טוב, אני חושב שאפשר לעשות ככה את הזמן, זה מאוד כיף. חושב שזה עכשיו יהיה. עכשיו יש שאלות שהוא רוצה לשאול, שחשוב שיהיה בהקלטה לדעתו. אה, זה יעלה הקלטה? יש דברים לא להקלטה. אני מעלה את זה במוסתר, ואני חושב שזה עכשיו קודם. זה יפה. ראש מאוד קטן. מישהו יבוא, למה הקלטה? רגע.